היתרונות שבתענוג זה לא מספיק טוב. בתענוג גיוון. אני רוצה שתסביר לי למה היתרונות שבסבל נמצאים בתענוג, והיתרונות שבתענוג נמצאים בסבל. כי בלי... כי... ואז הם יהיו שווים. השנייה, בוא נראה גיוון. תן, אתה. זאת אומרת, כיף. אם אתה בתענוג, אתה לא בתענוג 100%, כי יש פה קצת סבל. בגלל הסבל אתה יכול כאילו... לא, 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 אני לא אומר את זה. אז עשיתם דוגמה, כאילו אתה, איך אתה עושה את ה... אני פה שהוא... בוא נדבר דוגמה. אני רוצה לעשות... לא, אני רוצה להסביר את החוקיות, רק את הדוגמה. בוא נדבר על עצלנות נגיד. בסדר? בוא ניקח תכונה של עצלנות. עצלנות זה טוב או רע. אתה יכול להגיד שיש בזה יתרונות, אתה יכול להגיד שיש בזה חסרונות. עכשיו, וזה לא טוב. זה לא מה שאני מתכוון. כי להגיד שיש בזה יתרונות וחסרונות, זה לא להפוך את הדבר. זה להגיד, אתה עדיין מקובע על הסיסטמה. אתה אומר, יש לי מוחלטות של יתרונות וחסרונות, ועכשיו אני אמצא בו את היתרונות ואת החסרונות, ובהיפוך של היתרונות וחסרונות. אז זה לא נכון. אם אתה מסתכל על התכלית של הדבר, נגיד, מה רב בעצלנות? נגיד שאתה לא משיג את המטרות שלך, לדוגמה. כן, או שכבר השגת אותם, יש לעצלן. אבל אם אתה תבדוק מה ההיפוך של עצלנות, חריצות. עכשיו, אבל אם בן אדם יהיה חרוץ עד הסוף, מה הוא יעשה? יפסיק להתאמץ. נכון? זאת אומרת שלכאורה עצלנות יותר קרובה ללא להתאמץ. נכון? וחריצות היא משיגה את התכלית ההפוכה של עצמה. להיות חרוץ זה בעצם לעשות את ההפוך של מה שאתה רוצה. ולהיות עצלן זה נקרא להיות חרוץ? כן, כן, אני מסביר לך את זה, ואחר כך אתה צריך להבין את זה לכל הדברים בעולם. פעם, החרוץ, בסוף הוא... אני מסביר לך. בן אדם שיהיה חרוץ עד הסוף, מה יקרה? הוא יפסיק לו, הוא יהיה הכי עצלן, נכון? כי השיג את כל המטרות, יהיה הכי עצלן. זאת אומרת שבסוף אתה צריך לא לעשות שום דבר. זאת אומרת שכשאתה חרוץ, אתה בעצם עושה דבר הפוך ממה שאתה רוצה להשיג בסוף. למה אתה חרוץ? כי אתה רוצה לסיים, לנוח. אז למה אתה חרוץ? אז תנוח. לא, כי אתה רוצה להספיק עוד ועוד ועוד. בשביל ש... ומה יקרה שתספיק עוד? שתוכל לנוח. לא, בלי לנוח. רק לסתם לעבוד. לא סתם, להשיג את המטרות, ליהנות עוד ועוד. למה אתה לא בא? למה אתה לא בא? תתרכז. כשבן אדם חרוץ, האם הוא מניח שיש סוף לתהליך או לא? אם הוא מניח שאין איזה סוף, אז אין שום משמעות. למה? אז בשביל מה להתאמץ? הרי בכל מקרה מחר יהיה חסר לי. אבל יהיה לי חסר בכל מקרה מחר. מלהשיג, כאילו, עוד, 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 עוד. אתה נהנה מזה שאתה מקבל את המנוחה. את המנוחה מהרצון. מנוחה מהרצון. לא, שהשגתי את הענאה. אם היית יודע שלא משנה מה יקרה לך, אתה מחר תרצה בדיוק את אותו דבר. היית מתאמץ להשיג את זה? אם היית יודע שאחרי שתאכל, אתה תהיה רעב בדיוק אותו דבר, היית אוכל? את אותו דבר, לא. בדיוק אותו דבר. אז לא, עכשיו, כשאתה אומר שאני אהיה טיפה פחות רעב, אתה בעצם מתכוון לומר שיש בסוף את האין רעב. כי זה ביחס לאין רעב. נכון? כן. יפה. מה שאני בעצם מנסה לומר, שבוא נגיד ניקח את הנושא של עצלנות וזה. אם היית מבין שכשאתה מתעצל, או כשאתה חרוץ, אתה בעצם עושה את אותו דבר, עושה את אותו דבר. לא שיש יתרונות בזה וחסרונות בזה, אתה עושה את אותו דבר. כי אם אני עצלן... אני כבר משיג את התכלית של הלנוח. ואם אני מתאמץ, אז אני גם מתקרב לתכלית של הלנוח. בסוף אני רוצה לנוח. לא אכפת לי, עכשיו, להיות עצלן, זה אומר להתאמץ חלקית. ולהיות חרוץ, זה גם אומר להתאמץ חלקית, כי אתה אף פעם לא חרוץ מספיק, ואתה אף פעם לא עצלן מספיק. ובסוף המטרה זה בכלל לנוח. אתה מבין? עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, אני אסביר את זה עוד פעם. בן אדם שופט את העולם... למה המטרה לנוח? אז מה המטרה? המטרה להתאמץ מתוך מנוחה, בסדר? מה? למה? ואם המטרה זה לא לנוח... ליהנות, לדוגמה. אתה יכול להסביר את זה לפי זה שהמטרה היא ליהנות? לא, דיברנו בנושא של תכליתיות. תקשיבו, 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 לא משנה עכשיו על הנושא. בואו נחזור לרול, לכלל. הנושא אומר כזה דבר. בן אדם, יש לו הנחות יסוד, שלפיו הוא מחליט זה טוב, זה רע. עכשיו, כל בן אדם בעולם, עם ההנחות יסוד הקיימות שלו, של הטוב והרע, עם ההנחות יסוד הקיימות, הוא יכול להגיד לך מה היתרונות שבזה, ומה החסרונות שבזה, ובו זמנית להגיד לך מה היתרונות שבזה, מה החסרונות שבזה, על כל דבר. וזה לא מספיק טוב. כי אתה עדיין נתפס שזה יתרונות, כאילו יש לך את המערכת יתרונות שלך, ואז אתה אומר, טוב, מתוך 100 יתרונות, אז 90% נמצאים בזה, ו-10% נמצאים בזה, ומתוך 100% חסרונות, אז 10% פה ו-90% פה. וזה לא טוב.
אתה צריך להגיע למצב שכל היתרונות יראו לך כחסרונות, וכל החסרונות יראו לך כיתרונות. איך אתה עושה את זה? ושהם יהיו שווים. סתם, המונח טוב ורע. כל דבר בעולם. אם אתה תשאל את עצמך, מי אמר שזה טוב? אולי זה לא טוב? זה יביא אותך לשווה. אחרי שזה יביא אותך לשווה, אז אתה תוכל לחייב את האפשרי. אתה שומע? אם אתה תשתחרר מהמחשבה שאומרת שזה יותר טוב מזה, אתה בסוף גם תוכל להבין למה זה יותר רע מזה. זאת אומרת, יש לך משהו שזה טוב, זה רע. כן. זה טוב רע. עכשיו, אם אתה... כאילו דוגמאות בקופת הנוסחה, כפה... אני אתן לי דוגמה, אתה. לא, סתם לדוגמה. אין לך דוגמה. נגיד להיות חולה, בסדר? מה אתה חולה בחולה? כן. אני יותר נהנה להיות חולה. למה? למה לדוגמה? כי כשאני חולה, אני חווה את האגו שלי כאלוהים. לדוגמה, למה? למה? כי אם אני בריא, אני אומר, זה לא חוכמה, אני לא מגע, אני בעצם לא חווה שאני אלוהים, כי זה לא חוכמה להיות בריא. אבל כשאני חולה, אתה יודע למה אני חולה? כי אני כאלוהים רוצה להיות חולה. הסיבה המוצדקת היחידה לזה שאני חולה, זה כי אני כאלוהים רוצה להיות חולה. זאת אומרת שכשאני חולה, אני יכול ליהנות יותר מזה שאני בריא, כי אני עכשיו חווה עוד יותר את זה שאני אלוהים. לדוגמה. למה דווקא זה? בוא נדבר על סבל אינסופי. הנקטין. למה טוב בסבל? אתה יודע מה טוב בסבל? בסבל פחות אחד. נו, לא משנה. בוא נדבר מה טוב בזה. ששם אתה יותר, אתה עוד יותר יכול לחוות את הטוב. למה? כי אם היית מבין שאתה כאלוהים עושה את הרע, אז היית מאוד נהנה מהרע, כי זה מנפח לך את האגו. אתה אומר, אני אלוהים עושה את זה. איך? המלך, יש בסיפור, אני אסביר לך, אגו זה דבר טוב. עכשיו תסתכל, יש בסיפור שהמלך שאל את הרבי, אמר לו, אני יוצא מהעיר, וכשאני חוזר, אני רוצה שתגיד לי מאיזה שער אני אכנס, מהשער הימני או מהשער השמאלי. אתה מכיר את הסיפור? אתם מכירים את הסיפור? לא. המלך שאל את הרב, אמר לו, תקשיב, אני עכשיו יוצא למלחמה, אצא, כשאני חוזר, אני רוצה שתגיד לי מראש באיזה שער אני אכנס, בימני או במזרחי, לא השמאלי. הרב אמר לו, אין בעיה, אני אגיד לך במה תיכנס. בא המלך לחזור, אמר, אני רוצה לדפוק את הרב. אמר, אם אני אכנס בימני, אולי אמר ימני, אכנס בשמאלי, אמר, השמאלי. אמר, אני אעשה חור בקיר, ויכנס דרך הקיר. ואז הוא פתח את המעטפה, והיה כתוב, מלך פורץ גדר, לעשות לו דרך. אמר, מה זה כתוב? שאתה תיכנס בדרך שלו בימני ולא בשמאלי. מה אני בא לומר? בן אדם הוא מצומצם. הוא יכול להיכנס או בימין או בשמאל, אבל המלך, מתי קולטים שהוא מלך? כשהוא עושה הפוך מההיגיון. נכון, אומרים, זה מראה שהוא מלך. זאת אומרת, שאם אתה כאלוהים יוצר עולם טוב, ומה זה אלוהים זה? הוא פועל לפי חוקיות של טוב ורע. אם אתה כאלוהים בורא את עצמך ועושה לעצמך רע, שזה שיא המזוכיזם, זאת אומרת, זה אלוהים. כך הוא רצה, כך הוא עשה. אתה מבין, זה אלוהים. אבל גם אתה לא תוכל להגיד. כן, אבל זה אתה יכול להגיד, כאילו, זה מין סיפור. איך תגיד את זה לילדה בת 12 שהיא חולה סרטן? אני אגיד לך, תביא, אני אגיד לך, בסדר? הוא חבב, אני לא תתפס. תביא, אני שתגיד לה, אני... על הקטע הזה, כאילו, של האצלם וזה, יושב לי טוב. ברור, כי זה קל לך, זה קל לך... כן, ופה... רגע, לא, אני רוצה להסביר. עכשיו, אם אתה לדוגמה מבין את זה, אז אם אתה היית חווה, אם היית חווה שכל דבר ש... אחר כך, עוד כמה דקות. אם היית חווה שכל דבר שקורה לך בעולם, אתה בעצם מפספס את ההיפוך שלו. אם בחוויה שלך, כל דבר שהיה קורה לך, היית חווה איזה בס הזה שאין לי את ההיפוך. נגיד שאתה בריא, אתה אומר איזה רע שאני לא חולה. אם אתה חולה, אתה אומר איזה רע שאני לא בריא. ואם אתה חי, אתה אומר חבל שאני לא מת. כן, ואם אתה מת, אתה אומר חבל שאני לא חי. ואם אתה רעב, אתה אומר חבל שאני לא סבא. ואם אתה סבא, אתה אומר איזה חבל שאני לא רעב. זה משהו כל כך מפורט. לא, בקטע... לא, בקטע שנייה, רגע, תעצור. וזה מה שקורה לך בפועל, אבל זה מה שקורה... אבל אני רוצה שתבין את זה מהמקום, שתבין מה טוב ברעב. מה טוב בחולה, מה טוב בזה. אם היית מבין את זה, אז אתה גם מבין שיש יתרונות בדבר, וגם מבין שיש יתרונות בהיפוך שלו. אבל לטוב בדבר, אתה יכול להבין רק אם הגעת לשם. אז תן לי דוגמה בין התמר לבין הרציח. אתה אבל בכלל חושב שהם שווים. לא? מה אתה חושב? שטוב, מה אתה חושב? שזה שווה. מצד אחד, התמר יותר טעים מהרציח. מצד שני, אהבתי יותר טעים מהרציח. מצד שני, אפשר. אם אתה תסביר לי למה זה יותר טעים מזה, ולמה זה יותר טעים מזה, אז אני אראה לך אחר כך שכל מה שיש בתמר יש בבטיח, כל מה שהבטיח יש בשני. אם אתה תצליח להפשיט את הדבר מהלבושים,
אתה תגיע להבנה שכל מה שיש בדבר אחד יש, בו, יש אותו בכל שאר הדברים, כל מה שיש בכל הדברים יש בכל דבר. ולדוגמה, אמרתי על הקורס שהחצי כוס הריקה היא קלה יותר, היא גורמת לקליות יותר, בגלל החצי הריק. איך אתה מסביר את זה על המלא? בוא נסביר, בוא נסביר, מאוד פשוט. מה אמרת? מה אתה רוצה בקורס? שזה גורם לקורס שהיא יותר קלה. נכון. ברמה הזאת, ואז הוא, ואז אני אגיד, ואז מה הוא יגיד? הוא יגיד לי, כן, אבל יש גם משהו טוב בחצי המלא, משהו אחר, נכון? אבל, אבל, כשאתה מסביר לי את מה שטוב פה ואת מה שטוב פה, אתה מסביר לי את זה לפי חוקיות מסוימת. רגע, רגע, לא, גם לקחת את ההנחה, הנחת עבודה לדוגמה שאומרת שאם זה יותר קל, זה עדיף. נכון. לדוגמה. אבל זה עדיין לבוש. כי המחשבה שאומר, כי השיפוט שלך שאומר שיש בזה יתרונות וחסרונות, ובזה יתרונות וחסרונות אחרים, הוא לפי חוקיות קיימת של מחשבה. אז תראה. אבל עכשיו מה שצריך לעשות זה לקחת את החוקיות שלפיה החלטת שזה טוב ולבדוק מי אמר שהחוקיות שלפיה אמרתי שזה טוב, מי אמר שהחוקיות עצמה נכונה. את הבנת? מה הוא אמר? הוא אמר שיש חוק... הוא אמר שיש יתרון בזה שזה ריק כי זה קצת יותר קל. זאת אומרת שהוא מניח שזה יותר טוב שזה קל. הוא מניח שיותר טוב שזה קל, אז הוא אומר, לפי זה שאני מניח שיותר טוב שזה קל, אז יש יתרון בזה שזה ריק, וממילא בזה שזה מלא, יש חיסרון, נכון? לא, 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 ואז אתה מוצא, ואז אתה אומר, כן, אבל תראה, אתה מניח שיש יתרון בזה שזה יהיה נוח, אתה מניח שיש יתרון בזה שאני אוכל לשתות, ולפי החוקיות הזאת אתה אומר, תראה, פה יש יתרון שהוא יכול לשתות, פה יש יתרון שזה קל. עכשיו אני אומר לך צעד אחד אחורה, תבדוק את החוקיות שאומרת שעדיף שזה יהיה קל, ואת החוקיות שאומרת שעדיף שאני אוכל לשתות. ואז אתה תגיע לעוד חוקיות. תלך עוד צד אחד אחורה, ותגיד עוד צד אחד אחורה, עד שתגיע למקום שאתה תמצא מה רע בזה שזה קל, ומה טוב בזה שאני לא יכול לשתות. ואתה תמצא מה טוב, אתה מבין? שלחת את דיבוד פה. אני, מה, אתה גם תסביר. שככל שתלך אחורה, נכון יותר. לפני אחורה. מה הוא עושה כרגע? מה כרגע הוא יוצא מתוך נקודת הנחה? תתרכז, תהיה מרוכז. כרגע הוא יוצא מתוך נקודת הנחה שזה טוב, שהכוס קלה יותר, שקל יותר להחזיק אותה, לכן טוב שהחצי ריק. ואז ממלא, ואז מאותו חוק זה אומר שרע שהוא חצי מלא. כן. כאילו לפי החוק שזה טוב, זה אומר שזה רע. כן, כי זה גורם לזה להיות כבד יותר. לפי החוקיות שאומרת, זה עדיף שזה יהיה קל. והחצי הטוב הוא טוען שאתה יכול לשתות בעצם מים. ואז במילה זה אומר שזה רע, כי יש לי פחות מים. פחות מים לשתות. אבל זאת אומרת שכשהוא מצא יתרון בזה וחיסרון בזה, ויתרון בזה וחיסרון בזה, זה לפי חוקיות קיימת. נכון. ולפי החוקיות הזאת, אני לא יכול למצוא לו שמה שטוב בזה טוב בזה, ואני לא יכול למצוא לו שמה שטוב בזה טוב בזה, ואני לא יכול למצוא לו שמה שרע בזה רע בזה, ושמה ש... אני לא יכול למצוא, לפי חוקיות, כי החלטת, כי אם מראש הנחת שיותר טוב לשתות ופחות טוב להתאמץ, ויותר טוב להתאמץ, ויותר טוב לא להתאמץ, לפי חוקיות הזאת, אז זה אומר שזה יותר טוב, זה פחות טוב, אני לא יכול למצוא.